שהחיינו סוף סוף, סוף סוף, קצת בגרות בימין. איזה יופי, איזה תענוג. תראו איך אנחנו מחייכים לעומת אתמול. הייתי צריך ווליום אחרי השידור. כדורי הרגעה למי שלא יודע. והנה עכשיו אנחנו רגועים. סמוטריץ' סוף סוף, שניים עם בגרות. איך אמר? בן גביר כל הזמן ניכנס לחדר, נסגור את העניינים. זה היה המסע ומתן הכי מהיר בפוליטיקה הישראלית ever, אי פעם. אתם לא יודעים אפילו איזה מהירות זו היה. צריך עוד חגית משה, יסגרו גם את זה, כאילו מה, יש לה כבר ברירות שם, כולם עם כל כך הרבה מנדטים שעפים להם לכל הכיוונים. אבל איזה יופי, שהחיינו, שהחיינו, שכוייך, איך שאומרים, אדון סמוטריץ' ושכוייך בן גביר, וישר כוח לכולכם שם, ולהמשיך, להמשיך הלאה, כי זו הפעם הראשונה באמת, באמת, אחרי הרבה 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 שנים, שאפשר לומר שאולי תהיה כאן ממשלת ימין. אולי. אבל זה הכיוון, כי זה ימין על אמת. אוי, שופטי בג"ץ, בטח עכשיו מתחילים לחפש שם ועדת הבחירות על בן גביר, מה פספסנו בפעמים הקודמות כדי להוציא אותו? וואלה, תארו לכם, שניהם, אחד בוועדה לבחירת שופטים והשני שר משפטים. אוי, אוי, אוי. אוי, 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 אוי. יש איזו סדרה שטיסל, אני לא זוכר איך הוא אומר את זה, מה הפשט, או אני יודע, משהו כזה. אלי ציפורי, אהלן. אהלן, ערב טוב. ערב מצוין. ענק לסמוטריץ' ולבן גביר, השכל הישר וההיגיון הבריא גבר על האגו והאמוציות, שאתה יודע, בשלושת המקרים האחרונים זה לא קרה, זה מגדיל את הסיכוי בצורה משמעותית לדעתי לממשלת ימין בראשות נתניהו. ואתה צודק, הלחץ הוא עכשיו של מערכת המשפט, הלחץ, הוא משתקף. זה הורג אותם, הדבר הזה. של הבולשיביקים. היית כבר את השליחים שלהם ככה. כן, מגדפים ומשמיצים את סמוטריץ' ובן גביר, הם בלחץ. תהיינה, הנה, הנה, אחד זבינו מה. תקשיב, זה אחד הערבים שאני הכי הכי נהנה לקרוא ציוצים בטוויטר של אנשי תקשורת שמאל, לקרוא פוסטים, רשומות, איך שפטל אומר? ספר הפנים בפייסבוק, לקרוא, לראות איך הם, איך עשו להם את זה, איך הגדילו את הסיכויים לכך שתהיה פה ממשלת ימין, איך עשו להם את זה, אתה יודע, הם כבר ראו את האחריות שבמרכז שמאל כולם פורשים, והם המתינו לכך ליום חמישי בשעה 12, שהרשימות ייגמרו, ושוב פעם בן גביר וסמוטריץ' לבד. והנה, בצלאל ואיתמר שלאורך כל הדרך גילו אחריות, גילו מנהיגות, ודאגו לכל יותר לארץ ישראל. כן, צריך לומר גם לעצמם, כי בלי זה הם בחוץ. אני חושב שחאג'בי אמר, זה מנהיגות. מנהיגות, לחוסר המנהיגות של בנט בשלושת המערכות הבחירות האחרונות. בנט למעשה היה האיש המרכזי. אני באמת, במיוחד במערכת הבחירות הראשונה, שתרפד הקמת ממשלת ימין יציבה. והם הוכיחו שהם יכולים להתגבר על האמוציות, והם יכולים להתגבר על האגו, והם עשו את הצעד המדהים הזה, באמת, המדהים הזה, לטובת שלטון הימין בישראל. וזה מה שחשוב, אורי בס כותב, בנט נגנב. כן, האמת שהוא נגנב. תראה, נפתלי בנט היום, אחרי שהוא ראה את סמוטריץ' חותם ביחד עם בן גביר, מבין שלכל הפחות מהסקרים הוא צריך להוריד עוד 30%. תשמע, אני ראיתי את 30% מהסקרים שנותנים לו, להוריד 30%. אני ראיתי את כי אנחנו חוזרים, סליחה שאני קוטע אותך, בדיוק למרץ 2019. אני מקווה שנפתלי בנט יעבור את אחוז החסימה. אני מאמין גם שהוא יעבור את אחוז החסימה. הוא לא יהיה ב-12-13, הוא יכול להיות ב-10-9, אבל זה חיזוק משמעותי שיש לנו, אני אומר לך, תרשום, 5-6, בן גביר וסמוטריץ'. תסכימו איתי, לפני שניגע ברשימה של ימינה ושל בנט ושקד, אבל תסכימו איתי שהחיבור הזה, זה בעצם הזרז הזה לבנט להיכנס לממשלת ימין, כבר לא תהיה לו ברירה. אין ספק לחלוטין. בוודאי, לא תהיה לו שום ברירה. מה, הציבור שלו יסכים שהוא יסתה לכיוון לפיד או סער? תשמע, עד אתמול חצי היום גם אבו עבוד היה אצלו ברשימות, אתה יודע, התעורר בדקה האחרונה. אם הוא מקווה אי פעם להיות ראש ממשלה, הוא יצטרך להיכנס לממשלת ימין. אחרת, לדעתי, הוא גמר את יגמור את הקריירה שלו ככה. רק יגמור את הקריירה. אולי יהיה שר הבריאות הבא. מה? אולי יהיה שר הבריאות, אני יודע. לא, אבל תשמעו, האמת שאני מסתכל על הרשימות, ובואו באמת נשים את הדברים על השולחן. כשרוצים להחליף, כשמישהו בא עם,
כולם יודעים שהם לא יחליפו את נתניהו. בוא נשים את הדברים על השולחן, אבל לפחות הם אומרים את זה, כי להביא מנדטים, שר, בנט, כל זה. אבל כשאתה רוצה להחליף, או לקבל מנדטים, אתה צריך לבוא עם איזו רשימה רצינית. וכשאני מסתכל על הרשימה של בנט שקד, אני לא נכנס עכשיו לשמות של כולם. מה יש שם? בוא נחשוב בראש, מי החמישייה, אני לא יודע, אני יודע... אתה לא מזהה ברחוב את רוב הרשימה שלו. החמישייה הראשונה בקושי אני יודע. אתה לא יודע. כן, בקושי. אתה לא, אני אומר לכם, אתם לא מזהים ברחוב. אני חושב שאחת הבעיות של בנט בקמפיין בחירות הזה, זו ההתמקדות האובססיבית שלו בקורונה, וכביכול הדאגה לכלכלה וההזנחה הטוטלית שלו, של מערכת המשפט והטיעון, לחלוטין, התעלמות חלוטין מכל השערוריות במערכת המשפט. לעומת זה, סמוטריץ' הביע תמיד עמדה נוקבת, חריפה, נגד מערכת המשפט ונגד התפירת תיקים של נתניהו. זה חלק מהיתרון שלו, אין ספק. אין ספק שהציונות הדתית גם הולכת עם המפלגה של הציונות הדתית. נכון. זה כל מי שיש להם להצביע שם, זה המקומות האלה. נוסיף גם את החבר'ה של נועם, שזה אלפים, שלא הצביעו בבחירות הקודמות לאף אחד. וזה קולות חדשים שמתווספים. ואם נזכור שבנט בזמנו לא עבר את אחוז החסימה על 1,000+ קולות, 1,200 ומשהו כזה, זה נראה, הסיפור הזה של הציונות הדתית נראה טוב. צריך לומר, נקווה שהוא גם יהיה כזה. תראה, נפתלי בנט מבין שככל שהמבצע המטורף של החיסונים ימשיך באותה מהירות ויצבור תאוצה, אף שבימים האחרונים הוא דווקא נסוג, הוא מבין שהוא הימר על קלף, שיכול לפגוע בו לחלוטין, ואם באמת הוא באמת חפץ חיים בתחום הפוליטי, ואולי שוקל אחרי עידן נתניהו להיות ראש ממשלה, הוא חייב, אין לו שום אופציה אחרת, הוא לא יכול להמליך מלך חדש כמו יאיר לפיד או כמו גדעון סער, הוא חייב להצטרף לנתניהו, ולא להתחיל לעשות עסקאות חליפי, לא חליפי, רזרבי, להצטרף כשר בממשלה. כן. אני רואה גם את כל התגובות, בין השאר אושרת, שכותבת הלחץ כאן של ערוץ 20, והרשת החברתית, כל האפקט הזה עשה על סמוטריץ' ואני לא רציתי כל כך להתייחס לתגובות האלה, אבל אני רואה כאן שיש הרבה תגובות כאלה על הרעש שעשיתי כאן באולפן, והתורים שכתבנו והכל. יש השפעה, אבל... יש אימפקט. יש אימפקט, אבל אני רוצה להגיד, קודם כל אנחנו שליחים, זה הכל מלמעלה, ככה אני תמיד מאמין, אבל אני אספר לכם סיפור שהיה היום מוקדם יותר, באזור הצהריים. אני קיבלתי מסרים מבחירים מאוד מכל הצדדים בציונות הדתית. בוא, אז עשה טובה, תוריד לעבוד, הרגת אותנו, אנחנו הולכים לשבת. אמרו לי, אל תגיד, אבל אנחנו הולכים לשבת, הכל יהיה בסדר, לא עובדים פה על אף אחד, אנחנו... אתה הבנת שזה עשה להם לחץ, הם הבינו שיש פה יותר מ2 מיליון איש, שהם מצפים לחיבור הזה, ולא מוכנים שכאלה שאין להם קולות, ינהלו את המדינה, יהפכו את המדינה. וזה עבד על הסיפור הזה. ושגברת משה תתעשת ותבין שהיא... תתעשת מהר, ותבין שאין לה שום אופציה אחרת. בדיוק אושרת כותבת במילים האלה, מקווה שחגית משה תתעשת ותצטרף. ושהיא תצטרף. ההבדל בין בן גביר, סמוטריץ' לחגית משה, סמוטריץ' אנחנו יודעים, זה בן אדם מאוד חכם, בן אדם שיודע לעבוד, והוא הרבה פעמים שומר קלפים קרוב לחזה, זה נכון, יש לו גם אגו, אני לא חוזר במה שאמרתי, יש לו אגו גדול, אבל, ובן גביר, יש לו את הניסיון שלו של שנים, הוא גם היה במקומות האלה. Yes. יש לו גם את הניסיון שלו כעורך דין ממולח, משפטן אדיר, וחגית משה, יש לה עוד הרבה מה ללמוד מהשניים האלה בהתנהלות, והם יראו לה איך מי שטיפה, אפשר לסגור את זה גם אחרת, היא תצטרף. מקומות 2 ו-5, ואתה יודע מה? אני חושב שבשביל חגית משה, מקום 2, זה חלום. זה מציאה. אתמול אף אחד לא הכיר אותה. מחר כולם יכירו אותה. זה מציאה. וזה סיפור שצריך להבין. בשתי ידיים את מה שיש, ולהצטרף. חייבת, חייבת. עכשיו, אני זוכר שכתבתי את הטור הזה, והתעצבנו עליי בימינה לפני שבועיים בערך בבחירות, יום שלישי לפני שבועיים, נכון? הבחירות לבית היהודי, תפקיד יושב ראש, וכתבתי שחגית משה נגד נפתלי בנט. עמדו על הראש, מה, תבין, אתם רואים, ניר אורבך ברשימה. נכון. אח שלי יקר, לא הצלחנו, הביתה יהודי הלך לנו. בוא, נחזיר אותך הביתה אליי קרוב. וזה היה להחזיק, בנט הרזיק את הבית היהודי כבובת מריונטה. האיש שלו שם, מנהל את העניינים, אותה מפלגה שרוקנו אותה מהכסף שלה בגלל העזיבה שהייתה וכל הסיפור הזה. וסיפור לא פשוט. אז צריך לומר בשורה התחתונה, אנחנו מאחלים באמת לכל, אנחנו אנשי ימין, רוצים מפלגת ימין, רוצים ממשלת ימין.
אנחנו מאחלים לכל הימין לעבור, לעבור. הגיע הזמן שהעם יקבל את מבוקשו, כי הרוב כאן, אלי וחג'בי, ימנים. ימני. גם אצל ליברמן יש שבועים, הוא מחזיק שבועים. אין להם בתפיסת העולם שלהם. אצל ליברמן יש כמה לימנים קיצוניים אפילו. נכון. והם לא מקבלים את מבוקשו. הם הולכים שבי אחרי ליברמן והתפיסה הקיצונית, אתה יודע, מלבסטינאה שלו. הוא גם בהתבטאויות אחר שהוא די מנותק. לא, לא, לא בכיוון, נכון, מסכים איתך. חלוטין, חלוטין לא, עייף. צריך למצוא דרכו החוצה, אבל לצערי הרב, יש לו את הכל, אתה יודע. מיכאל אביבי שאל כאן שאלה קודם, עשינו פה פרומו לתוכנית, ושמתי אותה בצד כדי לקרוא אותה. הוא שואל אם אני חושב שבגץ ומנדלבליט, אם אנחנו חושבים, יתרפדו את בן גביר. הם לא עד עכשיו חיפשו עליו את הכל, מרצו הכל, ועדת הבחירות, לא הסליחה, נגמר הסיפור. תראה, אם אפשר להגיד על בגץ ובית משפט העליון, זה להגיד שהם לא טיפשים. הם לא טיפשים. ואם הם יתרפדו עכשיו את בן גביר, כאשר הם לא תרפדו במשך כל הבחירות, לא, כל הבחירות, הם במועדים האחרונים שהיו, זאת תהיה נקודה ברורה על כך שהם מתערבים במערכת הפוליטית, שהם רוצים פה ממשלת שמאל, שהם רוצים... מה אכפת להם? לא, אבל זה ירים את הלהבות. ירים את הלהבות, מה אכפת להם? הם רואים ממטר? בוא, אני... לא, לא. מסכים, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי בעולם, אני אגיד לך, תראה. בכל הכבוד, אני מגביל את זה לבריכה, יש הבדל בין להשתין בתוך הבריכה, לבין להשתין מהמקפצה. אם הם ינסו לחבל באיחוד הזה, אם הם ינסו לחבל, ואני מזכיר לך, אגב, אני מזכיר לך שבן גביר, לאחר שהם פסלו את בן ארי, בן גביר עתר לבית משפט העליון שהקפיץ אותו מהמקום של בן ארי שקיבל, אני מזכיר לכם, במועד א', שקיבל מקום, אם אני לא טועה, שלישי, ובן גביר שישי, שהקפיץ אותו למקום שלישי, ואמרו לו, אדוני, אנחנו לא מתערבים ברשימה, אנחנו לא נקפיץ אותך, ואם עכשיו הם יתערבו ברשימה, אני אומר לך, זה תהיה סערה שהם לא יוכלו לחזור ממנה. אין שם סיכוי. זה יהפוך את בגץ כבר לאיזה שחקן... לא שהוא לא, הוא שחקן פוליטי. שחקן פוליטי, אבל לא עד כדי כך להשתין, כמו שאומר חד ביום הפצה. לוי כותבת כאן, אם בגץ יתרפד את בן גביר, זה באמת ארץ הדמוקרטיה, כאילו שלא הרסו אותה, ו... אלי חכמון כותב, אם לא היה נתניהו, הייתי בוחר סמוטריץ'. טוב, כל אחד שיבחר מה שהוא רוצה. אחרי הפרסומות, אנחנו ניגע קצת בנושא של... חשבתי ליאת בן ארי, כי יש שם גם יהיה שר המשפטים? והוא בוועדת הבחירה שופטים? אתה יודע מה יהיה? הסיוט הכי גדול. תהיה מדינת ישראל סוף סוף נורמלי. נכון. וזה עושים את זה טיק טק. טיקי טקה. כי סמוטריץ', סמוטריץ' אני אומר, סליחה, בן גביר, בניגוד להרבה חברי, הוא מיועד, הוא לא היה, אבל ייכנס, נגיד, בעזרת השם, הוא בניגוד להרבה חברי כנסת אחרים, יכול בשנייה לצאת החוצה, לחזור למקצוע. כן, הוא לא רואה בזה, לא רואה בזה. סמוטריץ', חבר'ה, אין שינוי בבגץ, אני בחוץ, אין ממשלה. ואז יהיה שינוי. בדיוק. זה פעם ראשונה שזה יקרה, זה לא כחלון. זה סרט אחר לגמרי. זה האג'נדה שלו. ואני חושב שהלילה הזה שופטי בגץ, ובכלל כל המערכת המשפטית לא ישנה טוב בלילה. פרקליטות, ליאת בן ארי. יש להם הרבה זמן עד יום הבחירות, שהם יראו מה קורה. ובגלל זה אנחנו ישנים מצוין, צריך לומר. הפסקונת קלה, אחרי זה נהיה גם עם נושא ליאת בן ארי, כי יש איזו התפתחות לקטנה, נכון? עוד מעט אנחנו נהיה שם. השיר הזה לא עוזב אותי. לא, חג'בי הכניס לי אותו לאולפן, וזהו, לא עוזב אותי חג'בי זה. אני חושב שזה בכלל גם ניגון ימני, לא? לא, לא. למה? זה לא מהשיר, זה לא שבח? לא, לא. מי זה? אה, לא, זה איך קוראים לו? יגאל בשן, זה לא? אבל יגאל בשן היה תימני. נו, בושרי. כן. יפה, אתה רואה? יצא לי בינגו. היום הכל הולך. טוב, רק לסגור את הפינה הזאת של האיחוד הזה, אילן סעדון שואל, האם יש סיכוי שאלי ישי יצטרף? שלילי, בזנת, חזק, אין מקומות, נגמר. מה יקבל? 13, 14, הכל סגור הסיפור הזה, ואלי ישי זה אדם שאם הוא מצטרף, הוא צריך להתארגן מראש, ולמען האמת לא דיברו איתו עד היום, לא, אפילו לא התקדם העניין הזה, ובדקתי, זה דברים שאני יודע ובדקתי, אז לא, זה לא יקרה, וגם אין זמן, זהו, נגמר. החיבור הזה מספיק כדי להביא את הציונות הדתית להצביע, ורבים כאלה שלא הצביעו, ואין ספק שמי שמסתכל, אמרתם את זה כאן, מי שמסתכל ברשת החברתית היום, רואה שיש התעוררות שלמה. וזה מזמן לא קרה.
זמן לא קרה לנו... ואני אומר, שוב, אתה מאוד צודק, הרשימה של הציונות הדתית היא הרבה יותר איכותית מימינה, הרבה יותר איכותית, והרבה יותר ממוקדת במערכת המשפט, וזה הכי... זה הדבר שהיה חסר, וזה הדבר, זה הכלב שהיה חסר לימין. נכון. לא, אין אמירות, לא בכאילו, עד הסוף. עד הסוף. מדברים עד הסוף, אין פה משחקים, וזה באמת הדבר שהיה חסר. לא היה לנו את הממד הזה, את ה... ניסוחים האלה, את ההתבטאויות האלה, לא היו לנו בבחירות הקודמות. לא היו לנו. ימין, אגב, מדברת רק על כלכלה. רק על בריאות וכלכלה. כן. לקחו אימור, הקלף הלא מנצח, זה פשוט מדהים. כן, כן, כן. לקחו קלף שלא נמצא בחבילה. פשוט ככה, אין לי הסבר אחר. אני חושב שבאמת הוא ישנה קצת את הכיוון הזה שלו. מעט מדי ומאוחר מדי. הוא יהיה חייב לשנות. פוליטיקה אין מאוחר. עוד לא התחילו, תכלס, עוד לא התחילו הקמפיינים עכשיו. זה יראה מוזר. זה יראה מוזר שפתאום הוא משנה. חבר'ה, אין קמפיינים. אין לאף אחד. יש קמפיינים ברורים. הקמפיין של הציונות הדתית הוא ברור. ציונות דתית, מה שלא היה פה. מאז המבדל של פעם, גם בבית היהודי הראשון, לא היה. זה היה בלוף. לא היה, לא התעסקו, לא בשבת, לא, אנחנו מכירים את כל הדברים האלה. הפעם הולכים להתעסק בזה. סמכו על בן גביר. הולכים להתעסק בזה, זה אחד. לפחות הולכים לדבר על זה, אוקיי? זה אחד. ש"ס, יהדות התורה, אנחנו יודעים. אותם דברים כל הזמן, הדברים שחשובים להם, הם מתעסקים, אנחנו יודעים בדיוק מה הקמפיין שלהם. ש"ס זה ביבי, וזה אנחנו הולכים לדאוג בזה. די עקביים במנדט. הליכוד, אנחנו יודעים מה, הליכוד זה המשך הסכם שלום, והמשך זה, וצריך לשמור על הסיפור האיראני, ואמריקאים, וסייבר, וכל מה שאתם רוצים, וכלכלה, ובריאות הציבור, והכל, יש לנתניהו סל, לעוד 10 מערכות בחירות. מה נשאר מגינון סער? עכשיו, כל יתר המפלגות, אין להם. המרמור השמאלני על שלום תמורת שטחים, לא קיים יותר, מת. לא קיים. לסער יש רק לו ביבי, זה מה שהוא יושב, הוא יושב חותם על מסמכים, קשקש על מסמכים, זה בדיחת השנה הדבר הזה. יושב קשקש על מסמכים, לא יודע מה עובר עליו. זה היה הזוי. ובנט נשאר עם הסיפור של הבריאות שלא תופס. עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה לא תופס? אנחנו לא אנשי סקרים, אבל אנחנו רואים. איך הוא התמודד עם סוגיות מהותיות? זה מביך, זה היה מביך. לא, גם העובדה שאתה בא חותם על מסמך בתוכנית טלוויזיה, תראה, לאיזה... אני לא רואה בזה, אני באמת, לא, אני לא יודע אם הפתיעו אותו, אם זה היה מתוכנן, לא מתוכנן, אבל גם אם זה, אם הפתיעו אותו וזה היה ככה, זה פשוט עזוי שהוא חתם באותו רגע. זה, אני לא יודע מה יקרה במקרה לחץ, באמת, אני אומר... אתה אומר, הפתיע אותו, חשבת אולי על אפשרות שהוא יציע להם לעשות את זה? יכול להיות. לא יודע, כבר לא יודע. זה מה שאני אומר, בגלל זה אני לא יודע. אבל אני חושב שההתנהלות ברעיון הזה, שהוא בא וחותם על מסמך, שקשור למערכת פוליטית בשידור, אני חושב שזה... זה טיפשי ועזוי. זה עזוי, וזה יכול להיות גם טיפשי. של איש שהוא חסך חוד שדרה, באמת, בתוכנית טלוויזיה, לקחת פתק ולחתום עליו, עד לאן הגענו? זה... לאן הגענו? אני... אתה מזכיר לי מה ש... אנשים כאלה רוצים ל... אתה רואה, כל מי שהולך איתו ראש בראש, מגיע בסופו של דבר לצוללת של בוגי יעלון. צוללים ביחד. איזה צלילה הוא הביא האיש הזה, זה הדבר הכי גדול שהיה פה. תשמע, בוגי יעלון. בום, טרח. זה פשוט, זה מטורף. אבל תשמע, זה ברור. הרי בוא, תשמע. הוא עשה שוד ליאיר לפיד ב-2019. הוא עשה לו פשוט שוד. אני אומר לך שזה היה שוד לא... הוא לא היה נכנס לכלום, הוא היה פחות מחגית מושה. זה היה שוד לאור יום, מ-0.3 למקום רביעי, בכחול לבן, אני לא הבנתי, לא יודע מי נהיה לי איתו את המסע ומתן, אבל מי שנהיה לי איתו את המסע ומתן... לא, אבל הם עשו מבחני לא. מי שנהיה לי איתו את המסע ומתן, אני אומר לך, חג'בי, חג'בי, היה ועדת קבלה, וביקשו מכל אחד מראשי המפלגות... מי הכי אנטי? לא, לרקוד רוגה רוגה. מי שידע לרקוד, קיבל נכנס לרשימה. תקשיב, לפיד הבין שהוא עשה לו שוד לאור יום ב-2019, והוא לא שווה... אגב, גם ככה אנדל והאוזר עשו שוד לגדעון סער. פשוט העובדה שהיה להם כסף להביא, גדעון סער הכניס אותם, אבל בלי הכסף... זה לא שהם עשו לו שוד, זה שהוא לא היה לו אופציות אחרות. לא, אני אומר, מבחינה כספית... אלקין, מה יש לו, חבר'ה, מה הוא הביא? מה גדעון סער הביא? קודם כל, שבאנו מבחינה כספית. את שאשא שעשתה לנו שאשא כמו שמשחקים במשחקים האלה, שלא מבינים בכלל מה היא רצתה. גדעון סער, כשהוא הכניס לרשימה את אנדל והאוזר, אני אומר לך שהמניע היחיד לאותה הכנסה זה הכסף שמביא איתם. כסף, טוב. קולות הם לא מביאים. טוב, הרבה זמן אין לנו, כי גם לא נותנים לי לדבר פה הרבה בתוכנית, עשו לי רק חצי שעה, אבל בסדר, אז בינתיים בואו נגלה קצת. מחר יהיה כאן חנוך עוז בשידור, אתה תהיה איתנו על הקו בעזרת השם, אבל יש איזו התפתחות.
הולכים כנראה לתת, לא כנראה, הולכים כן. לתת לו את חומרי החקירה, מה ש... משהו ביקש מהיועצת המשפטית. ואמרו לו לא. אופר, אפרת הדר, היא אמרה לו לא, אבל כנראה ששינתה את דעתה, והיא מסרו לו כל חומרי החקירה בעניין התיק, תיק העבירות הבנייה של ליאת בן ארי, ומשם הוא ילך הלאה לעירור. לגיש ערר. ערר, בוודאי. אבל נכון שזה מגיע לפרקליטות עוד פעם, פרקליטות מחוז, הכל, וזה הכל אותו גרון, זה אותו גרון. והכל אותו מאג, הכל אותו, אתה יודע, הכל אותו לופ של אנשי פרקליטות, ששופטים את עצמם למעשה, מחיים על עצמם. מחזיקים לעצמם את הגרון. נכון. אז אין, אתה יודע, אבל לפחות יגיע החומרים, יהיה ערעור. אתה יודע, אתה גם קיבלת המון טלפון, גם אני קיבלתי המון טלפונים של אנשים שעשו דברים פחות חמורים ונכנסו, לגמרי. חטפו כתבי אישום, והם אומרים... 120 אלף שקל, 50 אלף שקל, סכומים מהסרטים. היא חמקה, מעבר לעבירה ולכתב אישום, היא חמקה מכנס פוטנציאלי של 150 אלף שקל על העבירות בנייה שלה. הדבר היחיד שאכלה אותה מהתיק הזה... דין אחד לליאת בן ארי, לבני האלים במשרד המשפטים, ודין אחד... הדבר היחיד שהיא חטפה מהתיק הזה, זה שחשפה, סיפור שחשפה כנרת בראשי, הדבר היחידי זה ש... ירדה מהמועמדות שלה לפרקליט המדינה. היא הבינה שהיא לא יכולה להתקדם. היא חלמה להיות, היא רצתה מאוד להיות. אני לדעתי נסעה בשימוע לטיול הזה, טיול מנוחה לפני התפקיד. רצתה להגיש את המועמדות שלה, רצתה להגיש את המועמדות שלה. והיא לא הייתה עוברת, שום ועדת איתור עם העבירות שלה. רף נמוך, יש להם סטייל, רף נמוך. מנדלבליט, רף נמוך. בן ארי, רף נמוך. אם אני מחזיק את הטלפון, היא גם עונת. איך? למה? זה צריך להיות ככה, אבל למה להם לא? למה אני לא יכול להגיד רף נמוך? אדוני השוטר, רף נמוך. למה אני לא יכול להגיד חג'בי? אתה עורך דין. תראה, אגב, גם ההתנהלות של היועצת המשפטית של עיריית... אפרת הדר. כן, של עיריית ראש העין, שהיא סרבה בהתחלה. שזה בניגוד... מוחזקת. בדיוק, זה בניגוד, תקשיב, זה בניגוד, יש הנחיות של פרקליט המדינה ושל היועץ המשפטי לממשלה בכל הנושא של הגשת ערר על החלטה של סגירת תיק. זה בניגוד להנחיות האלו באופן ברור. עכשיו, אני אומר לך שנתנו לה הוראה. בוודאי. ורק ברגע שהוא לחץ ואמר שהוא יפעל בכל האמצעים המשפטיים, שחררו את זה, כי הם יודעים שברגע שזה היה מתקבל בערכאה משפטית להורות להעביר לו את החומרים האלו, זה היה מתפוצץ יותר. עכשיו, שתבין, הערר הזה זה הם מספתיים. זה מגיע לפרקליטות מחוז. פרקליטות מחוז... לפרקליטות מיסוי וכלכלה, או יותר נכון למחלקה שאחראית על אכיפת דיני מקרקעין. מי שאחראית על המחלקה הזו, זו ליאת בן ארי. עכשיו, אני מצפה מהפרקליטות לפחות למרית עין, שיעבירו את זה למחלקה אחרת, לפרקליט ממחלקה אחרת, בוא נניח פרקליט ממחוז צפון, או פרקליט ממחוז מרכז שלא קשור לאכיפת דיני המקרקעין, שאולי ייראה, אולי ייראה, כאילו יש סיכוי לערר הזה. כן, אני קורא מכאן תגובה, כל הכבוד אבל לכם... אבל לפחות נצפה בחומרי החקירה. תן לי קורא תגובה. כל הכבוד לכם, האולפן הפתוח, מזיזים סלעים וערים. אנחנו לא מזיזים לא סלעים ולא ערים, כי אם אנחנו נוגעים באבן ישר, יש די-אן-איי. שאלו את חג'בי, מהלקוחות שלו, זה מסוכן. כן. מסוכן, כן. תעסק פה במדינה, אין לנו, אנחנו... אני עדיין מחכה, אני מחכה עדיין לראשת מחש בכל הנושא של המוות של אוביה סנדק והחקירה. ראשת מחש אולי מחכה מרב כן. מיכאל, אנחנו זה ראש מחש. ראש מחש, בשביל... אני, ראשת זה שלהם, ההמצאות אני, האלה. אני, אתה יודע מה, לא מתאים לקרוא לה גם ראש מחש, בסדר? ראשת מחש. ראש מחש? אוקיי. יכול להיות גם, יכול להיות גם דבר כזה. היא ראשת מחש, שזה מחלקה חסרת שיניים. טוב, בוא נספיק עוד משהו. עוד סניף של הפרקליטות. ואני מכיר את ראשת מחש היום, אני יודע מה היו העמדות שלה לפני, ואני לא מתפלא איך ההתנהלות שלה עכשיו בחקירה של... בחקירה של אוביה סנדק. תראה, השוטרים מסתובבים, יכולים לעשות את כל התיאומים שבעולם, והם רוצים שעמידו אותם לדין. טוב, כתבת פוסט יפה היום, עוד שערוריה בתיק 4000, למה לא משמרו חלק מהתכתובות בין החוקרים לנחקרים, אז היה קצינים, טלפונים מוחלפו. אז בוא נעשה סדר, היום הייתה אמורה הפרקליטות להגיש לבית המשפט, בנוגע לאישורי מנדלבליט לחקירות, את האישורים המושחרים, ואת המקור, בלי עכשיו. לראות שלא עבדת עלינו. בית משפט יחליט. אם עבדת עלינו או לא, כן. אני מניח שאם הם יחליטו שלא למסור, יהיה ערעור לעליון, אני מניח. בנושא השני, מחר היא אמורה להגיש את כל... מה זאת אומרת, החליטו לא למסור? הם חייבים למסור, לא? לא, אם יחליטו בתי משפט לא למסור. בתי משפט לא למסור לפרקליטים. הבנתי, כן. אני מניח שהם יערערו לעליון, אני מניח. מחר היא אמורה להגיש את כל ה... את התשובה שלה לתגובת הפרקליטי נתניהו, לחשוף את חומרי... מבין כספית.
כן, את כל חומרי החקירה, ובאמצע, היום היא ספגה עוד מכה לבקשת פרקליטי אלוביץ', הם יצטרכו למסור לה את כל, הפרקליטות יצטרך למסור לה את, לפרקליטים, את כל התמלילים המתוקנים, וגם כן למסור לבית המשפט את כל תכתובות, התכתובות בין החוקרים לנחקרים, אני חושב שמה שמעניין את הפרקליטים של אלוביץ', זה בעיקר התכתובות עם אילן ישוע. עכשיו, מה היה הנימוק של בן ארי לא למסור? התכתובות בין שני החוקרים, בין שני הקצינים הבכירים, אלי אסייג, שהוא הספיק לפרוש מהמשטרה, ויואב טלם, בוגר קרן וקסנר דרך אגב, וחבר של האום יש עתיד, כבר שכחתי את שמו, סגלוביץ'. כן, סגלוביץ'. פרשת הרפה, זה עד היום נמשך הכל. החליפו את הטלפונים, ולא היה גיבוי להודעות שלהם בין החוקרים. לא היה גיבוי. מעניין שיש כאלה שתופסים את הטלפונים. ואז הם כתבו אותם על פתקים וכתב. שהם רוצים, הם מוצאים הכל, מעניין. אתה יודע, זה ממש... טוב, אלי ציפורי. אין גיבוי. ואגב, ישיבת הממשלה מחר תהיה בשעה אחת, למי שלא יודע. אני רוצה להגיד, אצל אחרים זה שיבוש הליכי משפט. ברור. אלי ציפורי, תודה רבה. אביחי חג'בי, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. תודה גם לכם, סמוטריץ' ובן גביר. חייבים לומר, מה שנכון, נכון. המשך צפייה מנה, אחרינו עדן הראל, ויש עוד מה לראות, סיכום חדשות, ועוד ועוד ועוד, וגם מחר בבוקר אני אהיה כאן אש. ביי ביי.